צעד קדימה כולה! אתם יודעים מה הדבר שהכי מפחיד אותי בעולם? פסטיבל בלי מתנדבים. אורחי כבוד אבודים בעיר. אנשים שמחכים להיכנס לאולם נעול. סרטים בינלאומיים משובחים שעוד לא תורגמו. לא מבינה מה הם אומרים, למה אין כתוביות? חוסר תפקוד טכני. אני צריך לא פחות מ-250 מתנדבים שיהיו רעבים, צמאים, שיכולים לעבוד קשה והכל בשביל תמורה אחת בלבד. חג'אג', אתה יודע מה התמורה? כסף. התמורה היא, אתם זוכים להיות חלק מפסטיבל חיילים, אתם זכיתם להפוך היום למתנדבים. הסתער!